וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. והיום בסרטון אני הולכת לענות על השאלה ששמעתי מיליון פעם, למה אני גרה בפריז? הרבה אנשים שואלים אותי, למה את גרה בפריז? מה את עושה שם? ואיך לעזאזל עשית את זה? מה, לא פחדת? אז בסרטון הזה אני הולכת לענות על כל השאלות האלה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה אנשים שואלים אותי, בר, מה את עושה בפריז? איך עברת לשם? מה את עושה שם? למה דווקא פריז? אז האמת שבחרתי לגור בפריז בגלל שאני מאוד אוהבת את האומנות שכאן. אני למדתי תולדות האומנות בתיכון, זאת הייתה המגמה שעשיתי. וכל הזמן התרגשתי מהאומנות שיש בפריז. ודמיינתי את זה וחלמתי על זה, אמרתי וואו, פריז כאילו מלאה באומנות, וזה משהו שמאוד רגש אותי. וזה תמיד כזה, זה כזה וואו, איזה כיף וזה, אבל זה היה רחוק. זאת אומרת, לא יודעת אפילו אם אני אנסה לראות את זה מתישהו, אבל זה משהו כאילו שאני מאוד אוהבת. ואז בסביבות גיל 22 התחילה אצלי הפרעת חרדה, דרדרה לדיכאון, למצב של דיסוציאציה, של ניתוק, של דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה. ככה מי שראה את הסרטון עם הסיפור האישי שלי אז הוא ככה קצת יודע. והגעתי לרגע שפשוט רציתי למות. זה מבחינתי היה, אין, אני לא הולכת לצאת מזה, אני כנראה הולכת לסיים את החיים שלי וזהו. וכשהייתי ברגע הזה שאין מה להפסיד, הבנתי שאני הולכת לעשות all in עם כל מה שיש לי בשביל לנסות לצאת מזה. וכשהצלחתי לצאת מזה, פתאום הסתכלתי ואמרתי, אוקיי, זכיתי בחיים שלי בחזרה. קיבלתי את החיים שלי, מה בא לי עכשיו? ומשם התחלתי להגשים כל מה שרציתי. זאת אומרת, נגמר הפחד. כאילו, עברתי דבר כזה, מה כבר יכול להיות מפחיד? נגמר החשש לדפוק חשבון למישהו. מה אכפת לי? כאילו, בא לי אני עושה. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? תמיד משהו שמאוד מנחה אותי תמיד, וגם אני מעבירה את זה הרבה פעמים לאנשים שאני מלווה, להתמודד תמיד עם השאלה, לשאול את עצמך, מה ה-worst case scenario? זאת אומרת, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? מה? מה כל כך מפחיד? מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? ואז אני גם תמיד מוצאת לזה פתרון. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? שאני לא אסתדר בפריז. אוקיי, אז מה אני עושה? חוזרת לארץ. נגמר. זאת אומרת, פתאום זה כבר לא מפחיד. פתאום יאללה, אז למה לא? בעצם, למה לא? מה יש לי להפסיד? למה לא? תמיד אני שואלת את עצמי את השאלה הזאת, וזה מה שנתן לי ביטחון, ללכת ולעשות כל מה שאני רוצה. ללכת ולהקים ולפתוח ולגלות ולנסוע, זאת אומרת, כן להיות אמיצה לעשות כל מה שאני רוצה, כי אחרי שאתה עובר דבר כזה, באמת שום דבר לא מלחיץ יותר, שום דבר לא מפחיד יותר, יש לך את האומץ לעשות הכל. אחרי שאתה עובר דבר כזה, ויוצא מזה לעצמך, למרות שאתה רואה מיליון פוסטים ומאמרים ועניינים, וגוגל הכי מלחיץ בעולם, כי בכל מקום כתוב אי אפשר לצאת מזה, ואנשים שאומרים, אני כבר 15 שנה עם אותו דבר ולא יצאתי מזה, אתה נכנס לפחדים ולחצים, ואתה אומר, זהו, אני לא יוצא מזה. וכשאתה מצליח לצאת מזה למרות הכל, ולצאת מזה בעצמך, זאת אומרת, אף אחד לא בא ועושה לך משהו, אתה יוצא מזה בעצמך, אז אתה מבין איזה כוחות יש לך, שאתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה. וזה מה שאני גיליתי, שאני יכולה לעשות כל מה שאני רוצה. ואז הלכתי והגשמתי את עצמי, ועשיתי ויצרתי, ועשיתי כל כך הרבה דברים שבאמת דורשים הרבה אומץ לעשות אותם, ולא ראיתי אפילו את הצורך שלי באומץ, כי פשוט היה לי את זה. אחרי שאתה עובר דבר כזה, באמת, יש לך אומץ ופתאום החיים יש להם משמעות אחרת. כאילו פתאום אתה מסתכל על החיים ואתה אומר וואו, כאילו אני בחרתי לחיות. זאת אומרת, אני הייתי במצב שאני הרגשתי שאני רוצה למות, ואני בחרתי לחיות. אז איך אני מנצל את זה עכשיו? זכיתי, זאת אומרת, זכיתי בחיים. כשאתה נולד, אתה לא בוחר אם לחיות או לא. זה משהו שנקבע לך. כשאתה מגיע למצב כזה של חרדה, של הפרעת חרדה, של דיכאון עמוק, של ניתוק, של דיסוציאציה, ואתה בוחר עדיין לחיות,
אתה ממלא את זה במשמעות. אתה ממלא את זה, זאת אומרת, כי אתה בחרת בזה, אז כבר יש משמעות אחרת לחיים. אז הרבה אנשים שואלים אותי, אז מה את עושה בפריז? קודם כל, מה שאני עושה בפריז, מטיילת, נהנית, מכירה אנשים חדשים, מכירה את התרבות, לומדת את השפה קצת, משתדלת, עובדת גם, זאת אומרת, למרות שאני נמצאת בפריז, העבודה שלי היא דיגיטלית, אני גם עובדת, זאת אומרת, עובדת על העסק, עושה את הסרטונים, פגישות, אבל בעיקר מה שאני עושה בפריז זה נהנית. והרבה שואלים אותי, אז מה, זהו, עברת לשם לנצח? האמת שלא יודעת. החיים הם הפתעה, כרגע טוב לי פה וכיף לי פה, אז כרגע אני נשארת בפריז. ויכול להיות שמחר אני אחליט שבא לי לגור בספרד, או באוסטרליה, או בניו זילנד, או לחזור לישראל, אני לא יודעת. הכל פתוח. כל פעם אני שואלת את עצמי מה אני רוצה, ואני בוחרת בזה. כי אני יודעת איך זה מרגיש להיות מת כשאתה חי. וזה משהו שאני לא רוצה. ועכשיו זכיתי להרגיש חיה, בגוף חי. ולכן אני רוצה לנצל את זה ולעשות בחירות שאני רוצה בהן באמת. אז אם יש לכם חלומות שאתם רוצים להגשים, לכו על זה. אתם לא מאמינים כמה שהחיים הם שבריריים. בשנייה אחת אפשר לאבד אותם. כאילו, למות זה הדבר הכי פחות מפחיד. באמת, יותר מפחיד להרגיש מת למרות שאתה חי. תאמינו לי, הרגשתי את זה, לא נעים בכלל, לא מומלצת החוויה. ואם אתם כרגע סובלים מהפרעת חרדה, מדיכאון, ממצב דיסוציאטיבי, תדעו שאפשר לצאת מזה. זאת אומרת, יש לזה פתרון. צאו מזה, וברגע שאתם תצאו מזה, אתם תאריכו כל שנייה בחיים שלכם. אני אומרת לכם, מניסיון אישי שלי, אתם תאריכו כל שנייה, אתם תאבדו את הפחד מכישלון, את הפחד מזה שיבקרו אתכם, שישפטו אתכם, את הפחד מבולשיט. יהיה לכם אומץ וביטחון לעשות כל כך הרבה דברים שלא היה לכם לפני, כי אתם תגידו, מה? מפחד להיכשל? זה מפחיד? זה לא מפחיד, מה זה השטות הזאת? מה שמפחיד זה מה שאני חוויתי, וניצחתי את זה למרות הכל, ויצאתי מזה למרות הכל. אתם תאריכו את החיים שלכם הרבה יותר. אז תגשימו, אם יש לכם חלומות, תכתבו אותם, שימו לכם אותם מול העיניים. אנחנו לפעמים נוטים לשכוח את החלומות שלנו, ואת השאיפות שלנו, ואת המטרות שלנו. חשוב לכתוב אותן. ותדעו שברגע שיוצאים אחרי תקופה כזאת קשה, יוצאים הרבה יותר חזקים, וזו לא קלישאה, כי בבקשה, אתם רואים, אני דוגמה חיה לזה. מאחלת לכם בהצלחה, שתרגישו טוב ותגשימו את עצמכם גם. ואם בא לכם פריז, לכו על זה, מה מונע מכם. וכמובן, רגע, ללחוץ יירשם כמנוי, כי לא הזכרתי לכם את זה, וכמובן חשוב ללחוץ יירשם כמנוי, ולעשות לייק לסרטון כמו תמיד. ואם יש לכם שאלות נוספות לגביי, אז אני אשמח לענות לכם. תכתבו לי כאן בתגובות, וזהו, שיהיה לכם בהצלחה. ביי!